טוב, אנחנו נמצאים בתחנה לחקר ציפורי ירושלים, שזה מקום מאוד מיוחד, משום שבמקום הזה, בנוסף לעובדה שמטפחים את המקום בשביל הציפורים של בעלי החיים שנמצאים בתוך העיר, גם מבצעים פעילות מחקר כל הזמן, מחקר על ציפורים. בעצם מה שקורה זה שאחת לכמה בקרים או כל בוקר, תלוי בעונה, מגיעים עם מלכודות ורשתות, פורסים אותן בכל האזורים של המתחם, והם בעצם בעזרת המלכודות האלה לוכדים ציפורים, ציפורים נודדות, ציפורים שנמצאות פה כל הזמן, וזאת כדי בעצם שנוכל ללמוד על הציפורים האלה ולהבין טוב יותר את אורחות חייהן, מה הן אוהבות לאכול, לאן הן אוהבות לנדוד. אנחנו קמנו פה בוקר כבר לפני כמה שעות, והגענו לתחנה למעשה בחושך, כדי לחקור את מה שקורה פה בשטח מבחינת הציפורים שכרגע לא מפסיקות לזוז פה מאחוריי. מה שאנחנו עושים פה בתחנה זה למעשה טיבוע ציפורים, טיבוע מלשון המילה טבעת. אנחנו עונדים לציפורים טבעות, וככה יכולים באמת לעקוב אחרי התנועה שלהם בשטח, אחרי השרידות שלהם, הנדידה שלהם, למעשה כל אורחות חייהם, כי קצת קשה לנו לשאול ציפור מה היא אומרת, מה היא רוצה, מה היא חושבת, והדרך שלנו ללמוד עליהן זה באמת מעקב פרטני אחרי הפרטים השונים. לצורך זה אנחנו מגיעים מאוד מאוד מוקדם בבוקר ומתחילים באמת כשהציפורים מתחילות את היום שלהן ממש עם אור ראשון, כבר שומעים ציוצים ראשונים, תנועה ראשונה בשטח. מגיעים לפה גם חבר'ה שהם חוקרים, גם המון מתנדבים צעירים, מבוגרים, חבר'ה ככה שבזמנם הפנוי מעורבים בלכידה של הציפורים, בסימון שלהן וכמובן בשחרור שלהן חזרה לטבע. הפעילות של המחקר היא מתבצעת בצורה מאוד עדינה וזהירה כדי לא לפגוע בציפורים. אנשים שעושים את זה הם אנשים מיומנים שעברו לכך הכשרה מיוחדת והם עושים את זה ברישיון מטעם רשות הטבע והגנים. המלכודות הן עשויות מחומר עדין שלא יפגע ויפצע את הציפורים. האחיזה בהן היא אחיזה עדינה ולא לוחצת. הן משתדלים לעשות את התהליך כמה שיותר מהר כדי שכמה שפחות לשבש את אורח החיים שלהן, ובסופו של דבר הבדיקות שאנחנו עושים להן הן לא פולשניות, והטבעת הזיהוי שאנחנו מצמידים להן, טבעת המתכת, היא לא משהו שמשפיע על אורח החיים שלהן, זה בעצם כמו מעין צמיד ליד, זה משקל אפסי, וידוע שכבר ציפורים מסתובבות שנים רבות עם טבעות כאלה, וזה דבר לא מפריע להן לאורך החיים ולפעילות היומיומית שלהן. ואחר כך משחררים אותן בחזרה ללא פגע, כי בעצם המטרה היא בעצם לשמור על הציפורים האלה ולא לפגוע בהן או שום דבר אחר. מאוד מאוד קשה להסביר מה בדיוק הופך בן אדם לצפר, ומצד שני גם ברור שבן אדם שהוא צפר זה משהו שככה קל לזהות. זה בן אדם שמדי פעם מרים את המבט לשמיים, זה בן אדם שפתאום או מפסיק להקשיב ושומע איזושהי ציפור, מתחיל לקלוט מה קורה מסביב, חש את השטח מסביבו בצורה שונה מרוב בני האדם, קצת יותר מפעיל את החושים. אנחנו רגילים בלב העיר ללכת וכמה שיותר להיסגר, לנשום פחות את הריח של הזיהום, לשמוע פחות את הרעשים של המכוניות ואת השיפוצים שכרגע נמצאים ממש ברקע שלנו, ולהתמקד ברעש של הצופית ששומעים פה כרגע, בנקר שעבר לפני שנייה מאחורה, או בירגזי שקורא קריאות טריטוריאליות, מזהיר מפני נץ שמתקרב. למעשה זה פשוט חוויה אחרת של החיים בעיר. במקום להתמקד ככה באמת בלסגור את החושים, בלהתכנס פנימה, הצפר מסתובב בעיר ונהנה משפע של בעלי חיים, של ציפורים, ועם קצת שינוי חשיבה, שככה אני התחלתי אותו בגיל 11 כשהגעתי למקום הזה, עם השנים זה הולך ונטמע, ואתה בעצם לומד ליהנות מהעיר שסביבך ולראות בה את הפרא ואת הבר ואת החיות. השמש זורחת, הציפורים מצייצות, זה בדיוק כאן ועכשיו. למעשה כל שנייה עוברות מסביב ומעצימות את החוויה. והיתרון הגדול של המקום הזה זה לא רק שהוא קרוב, אלא שהוא גם זמין ופתוח. זאת אומרת, אפשר פשוט לקום, לצאת מהבית ולהגיע לכאן, הכניסה היא ללא תשלום. ההשתתפות ככה בהדרכות היא כן בתיאום מראש ובהזמנה, אבל אפשר להגיע, לבוא, לראות, לשבת במסתור,
ליהנות מההגעה של הדורבנים בערב או הציפורים לשתייה בצהריים כשחם, אבל הכי הכי מוצלח זה בבוקר כשהציפורים קמות, אוכלות, שותות, מתארגנות ולקראת שקיעה, ואפשר פשוט לבוא ולראות את זה ולהצטרף לצוות המטבעים שבמקום, לראות מה זה הטיבוע, מה זה המחקר, להגיע ולהיות חלק מזה.